חזק וברוך, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, אין כמוך בעולם רבי אריה. ארבע מיתות בדין, סקילה, שריפה, הרג בחיים, לשם יחוד קודשה בחור שכינתם בתחילו ורחימו. רוחימו תחילו חדש, שם יוד כבב כביוחדה שלם, שם כל ישראל. בשם כל נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. המתייחסים שושן נשנו, חיינו נשמתנו. חייתנו, יחידתנו, ומלבושיהם והקוראים של מכללות, אצילות, בריאה, יצא לסמה. הרי נבאים כמצוות עשה, שילמו תורה, כמו שכתוב, הגית בו יומם ולילה. והרי נמודים תורה לשמה, כדי לקשר את שושן נשנו, וליחידה, ולהדיקה עם שושן למעלה. השלים תקן אילן העליון, והאדם העליון, היא רצון מלפניך, אדוני, לבתנו, שלא ידבר תקן, ולא נקשה בדבר לך, וישמחו בך, ולא נאמר על תמי טהור. ולא על תורת המה, ולא על מותר אסור, ולא על אסור מותר, ולא ייקשלו חברם בדבר לך, וישמח בהם. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, ירוף כמתה לקחי. תיזל קטל אמרתי כסעירים עלי דשא וחברים מעלה יסר צור תעודה אחת ומתרה בלימודה בלימודה. ברוך אתה אדוני למדנו חוקי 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 ברוך אתה אדוני למדני חוקי חוקי ברוך אתה אדוני למדנו חוקי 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 למדני אתה ברוך בחוקותיך השתעשה לא אשכח דבר יחשיר מלות הנה ברוך אדוני כל עבדי אדוני העומדים בבית אדוני בלילות שאו ידיכם קודש וברוך אדוני יברכך אדוני מציון עושה שמיים היום יום שלישי בשבת קודש אנחנו פרשת ויקל אור החיים הקדוש אור החיים הקדוש פותחים עם אור החיים הקדוש ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו יפה ויום משה אל כל הדת בני ישראל, אמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. פה הגענו אתמול? טוב. היי, קחו מאיתכם, קחו מאיתכם, תרומה לאדוני. כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת. אז קחו מאיתכם, לא תנו. קחו מאיתכם. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את עצמך. כן? לכן קיחה, כי ייקח איש אישה. קיחה, כן? כי לקח טוב. אנחנו רוצים עכשיו להילחם עם המגפה הזאת. כן? מגפה, אתה יודע, איטליה, איך נראית מדינת איטליה? מגף. מגף זה קשור למילה מגפה, נכון? אז יש מגף. אנחנו לא מבינים את ה... השם יעזור לעם ישראל ולעולם כולו. לקח זה גימטריה מגפה. שהדבר שהכי עוצר את כל המגפות בעולם, אתה שומע הרב לורי? זה, לכן גם כן כשהקדוש ברוך הוא, כל מגפותיי אשר שמתי במצרים. לכן לקח, כמו שאמרנו, זה הסוד של המילה מגפה. שהתורה היא זאת שיוצרת את כל המגפות בעולם. לכן, קחו, זה התורה, היא נקראת תורה, כי לקח טוב נתתי לכם. אז מה זה קחו מאיתכם? מאיתכם תרומה לאדוני. אז גם אתה רואה את זה גם בתוך המילה, מאיתכם זאת להיות אמת. כן, המילה מאיתכם, זה, יש שם את המילה מאת, תרומה זה תורה מם, תורה שניתנה ל-40 יום. כל נדיב ליבו, זאת אומרת שאדם לומד, יש תורה שאדם חייב ללמוד, אבל התורה של הפנימיות היא נקראת נדיב ליבו, שהיא נקראת תרומת השם, שזה הזהב והכסף. אז עכשיו בואו נראה את אור החיים הקדוש. סגור, לא, מה שיש זה בסדר, לא צריך יותר. לא צריך, הכל, הכל טוב. מה שיש זה בסדר גמור. היום קר. פסוק זה מראה באצבע, עכשיו בואו תראו איזה לשון יש כאן באור החיים הקדוש. מה זה קחו מאיתכם תרומה לאדוני, כל נדיב ליבו יביאה. מה זה יביאה? תגיד יביא. מה זה יביאה? אומר לך שאתה מביא פה שתי דברים. כן, שאמא עושה עוגת יום הולדת לילדים, אז היא לא רק עושה עוגה, כי אם זה רק לעשות עוגה, אז היא יכלה לקנות באנג'ל. יכלה לקנות בברמן, עוגה. אבל יש אמא שהיא רוצה
אני רוצה לעשות את העוגה. אני רוצה להיות שם. אני בתוך העוגה. זאת אומרת, זה לא העוגה. אני נמצאת שם. זה יביאה. אתה לא רק מביא את התרומה. לכן קחו מאיתכם. זאת אומרת, בתוך התרומה, גם אתה נמצא שם. מאיתכם אתה נותן, מקציב, יאללה, קח ולך. אבל מאיתכם יביאה שאם התרומה שנתת, אז לא הסתלקת, אתה נשאר, חלק ממך נשאר שם. עכשיו תראה את כל זה בפנים. פסוק זה מראה באצבע כי לבד המורגש יש את המושכל, והוא מאמרם ז"ל, כי מעשה התרומה מושכל היא בחינת השכינה, כי לה יקרא תרומת השם, ועל ידי מעשה התרומה יפעיל בדבר טוב ויחבר אוהל בל ימות. כן? הרי יש מושג כזה של, איך שם כתוב, בנות ירושלים, כן? אהבה. איך השיר של ירושלים? עיר שחובה לה? מה? כן, לא. עיר שחובה לה יחדיו. יש? אז החיבור, הרי המילה אהבה זה אחד. כאן אומר לך הרב, השכינה, מה זה, למה כל הכלים של המשכן וכל הדברים האלה כולם נגנזו והם לא נעלמו? מה הרעיון שבצלל עשה אותם? זאת אומרת, עם הכוח שבצלל, של הכישרון של האומנות שיש לו, גם מהחיבור, מהכימיה, מהריצון של ההשתקקות של כולם לעשות את אותו דבר ביחד, זה יצר את הדבר הכי גדול שיש בעולם, את החיבור הזה, שזה לא יתמוטט לעולם. זה אהבה שיש שם. לכן כשאדם רואה את הדבר הזה, זה מה שאומר, כי מעשה התרומה מושכל היא בחינת השכינה. מה זה מושכל? יש כמה שצריך להשכיל. בחינת השכינה, כתוב אצל אישה, מהשם אישה משכלת. מה זה מהשם אישה משכלת? אז תגיד, מהשם אישה משכילה. משם קיבלת אישה משכילה. משכלת, שהיא גורמת למישהו אחר להשכיל. כי מה זה הסוד של השכל? יש בעלי חיים שעם כל ה-GPS הכי מתוכנת שיש היום בעולם, מוח של סנונית, מוח של אוף יכול לעשות מה ששום GPS בעולם לא יכול לעשות. זאת אומרת, יש שכל בבריאה, יש חוכמה בטבע, אבל אין סנונית שיודעת לעשות את הפעולה של אחד ועוד אחד שווה שתיים. השכלה זה שאני אומר, אם זה ככה וזה ככה, אם זה קרה ככה וזה קרה ככה, אם אתה היית בתקופה של הרצח באותו זמן שם, לא ראו אותך שרצחת, והיה לך סיני עם הבן אדם הזה, אז בית משפט, למרות שלא ראה, הוא יכול להשכיל ולדעת בגלל צירוף של דברים, לחבר אותך לאירוע ולהגיד שמה? שאתה רוצח. זאת אומרת, אם יש לי תביעות אצבע ויש לי DNA, אז זה פשיטה. תבין? אבל לפעמים אין לו אליבי. והוא מסוכסך עם ההוא. והוא היה שם. זאת אומרת, אני יודע, זה נקרא להשכיל. תבין? ההשכלה זה שכל. איך כתוב אצל דוד? ויהי דוד בכל דרך אחר, משכיל והשם עמו. כשאדם משכיל, זה לא השכלה של הלימודים האקדמיים. כשאדם משכיל, כשאדם רואה הנה מה שקורה, את התופעה הזאת שעכשיו קורית. כמה מכונים לאקדמיה יש. איזה טכניון, איזה מכון ויצמן, UCLA, בסיאטל, באיפה לא בעולם. עד כמה שהם התקדמו במדע, הנה הקדוש ברוך הוא יצר להם ג'וק קטנצ'יק. זה לא ג'וק, אף אחד לא יודע בכלל איך לתפוס אותו. את המציאות הזאת, ורבותיי, אנחנו מדברים כבר, שמי שיחשוב לפני הבחירות הקודמות, לפני חודשיים, שאנחנו נהיה במציאות כזאת היום, המדינה הפסידה כבר, רק עד היום, כל התקציב של המדינה של שנה כבר נעלם. 40 מיליארד דולר, אנחנו לא מבינים בכלל מה זה. לא מבינים את מה קורה בעולם בכלל מבחינה כלכלית. תבין, זה שיבוש, בשנייה אחת, מרסקים לבן אדם את כל הביטחון. זאת אומרת, כל מה שקדוש ברוך הוא רוצה, כי לא חפץ השם, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה. כן? רוצה השם את מה?
את יראיו. מי הם יראיו? המייחלים לחסדו. שאתה מייחל, שאתה מבין שכל רגע הקדוש ברוך הוא עושה איתך חסד, זה השכלה. אם רק אתה מבין שאתה חי, זה השכלה. אבל אם אתה עם ההשכלה שלמדת בלימודים אקדמיים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בעולם, אתה רק תקבור את עצמך ואת העולם כולו. לכן אומר לך, כי מעשה התרומה מושכל הוא, היא בחינת השכינה, כי לה יקרא תרומת השם. ועל ידי מעשה התרומה יפעיל בה דבר טוב. שמעת? על ידי מעשה התרומה שאתה נותן, יפעיל בה במי? בשכינה דבר טוב, ויחבר אוהל בל ימות. ואז יתחבר פה אוהל. אוהל זה לאה. לאה זה 6x6, זה סוד החומר. שהאוהל זה סוד החומר, שהחומר אפילו לא יתמוטט. ועיקר הרצון במעשה הוא המושכל. ולכן העיקר של הצדקה שעשית, הרי כמו שמעתי לכם, כן? הקדוש ברוך הוא העניש מאוד מאוד את מי? את הנשיאים. במה הוא העניש את הנשיאים? כי הנשיאים מה הם אמרו? בואו נראה מה הם ייתנו. מה שצריך אנחנו, ככה אתה מזלזל בעם ישראל, אתה חושב שיחסרו? לכן הקדוש ברוך הוא יש לו שם יוד בשם, ובמילה נשיאים יש את האות יוד. הקדוש ברוך הוא אמר, אני מוריד את האות יוד מהמילה של הנשיאים, כי הם לא יתחברו אליי. לכן העיקר זה הנתינה, זה לא השלמה. אני לא רוצה שתבוא ותשלים לי, אני רוצה שתהיה מחובר לעם ישראל. העיקר זה החיבור. זה שאתה תבוא תשלים אם חסר כסף, תגיד אני אתן, זה לא מעניין, אתה לא רוצה שתיתן בכלל. אני רוצה שתתחבר קודם כל לעם ישראל. החיבור הזה פי מיליון יותר חשוב לי ממה שאתה נותן. לכן ועיקר הרצון במעשה הוא המושכל. והוא אמרו, יביאה אה. פירוש, יביא לבחינה הנעלמת עם תרומת השם. את הבחינה הנעלמת, שזה השכינה, שאתה עושה את מעשיך לשם שמיים, את זה, זאת אומרת, מה שנתתי לך הביא תרומה, זה לא התרומה. התרומה היא רק כלי שאתה תוכל לבטא את האהבה ואת הרגש ואת השייכות שיש לך לעם ישראל לבנות את המשכן. לכן נתתי לך להביא תרומה. כי יכלתי להוריד גם את בית המקדש מלמעלה. מי שעשה את כל הניסים של 10 המכות, ועשה קריאת ים סוף, והוריד להם לחם מן השמיים, והוריד להם את המן, וברה של מרים, הוא לא יכל לדאוג עם ענני הכבוד גם להוריד את המשכן? בקלה קלות יכל להביא את המשכן. אלא, מה הרעיון? אלא, הרעיון לזכות, שאתה תביא את עצמך, לכן אומרו, והוא אומרו, יביא הפירוש, יביא לבחינה הנעלמת עם תרומת השם. וביאר הכתוב, מי הוא אשר יביאה? ואמר, כל נדיב ליבו, פירוש, העושה דבר מנשיאות הלב. כן, אם אתה עושה דבר מנשיאות הלב, שאתה מנסה את הלב שלך, כי אתה מרגיש שיש לך את האפשרות לתן, יש לך את הרצון לתת, כן? ואמר, כל נדיב ליבו יביאה, פירוש, הדבר שהוא עושה את זה מנשיאות הלב, אשר ידיבנו ליבו, לצד ההתנועות הרוחנית. אתה שומע, תראה מה אומר לך? שעכשיו אתה עושה את המעשה הזה, עם הקדושה שבך, לצד ההתנועות הרוחנית, השוכן בלב, בחשק הדבר, יפעיל במושכל נעלם. אז אתה תפעיל את הנעלם פה. אבל אם יביא את התרומה בלא נדיבות לב, אין זה פועל במושכל. זה לא יהיה פועל במושכל. זה לא יהיה פועל במושכל. יפה. אז תראה מה זה, כמה זה חשוב, הבחינה של הנתינה. בוקר טוב ומבורך. עכשיו אנחנו באמצע, אני לא יכול להפסיק באמצע אורחה. אם אתה באמצע הקטע אפשר, אבל לא באמצע ככה רב. גם עכשיו יש לך לוויין, אז תדע כל רגע שאתה אומר, מצלמים אותך. זהב החסף הוא נחושת. הנה, בא רבי שלמה, ברוך הבא. אין קליינטים, לכן אתה יכול לבוא עכשיו או מה? הוא חזר, יופי. היה טוב, אז מה יביא? זהב וכסף ונחושת. ראיתי לתת לב, בכל הפרשה בסדר התחברות השמות ובפרטי הדברים, כי לא ישווה מידותיו בהם. זה... טוב, זה יפה לקרוא את זה, בוא תראה מה אומר כאן הרב. הרי מי שיסתכל בקריאה... לא, לא, לא. תקשיב טוב מה הרב רוצה להגיד לנו.
תראה. יפה. בהתחלה אומר לך, שהוא מתחיל לדבר על הכלים של המשכן. ויקאל משה, קחו מאיתכם תרומה לאדוני. עכשיו הוא אומר לך ככה, ומה זה? זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן. עכשיו פה יש לך, ותכלת, וו. וארגמן, וו. בתולעת שני, ושש ועיזים. אחר כך, ואורות אלים מאודמים, ואורות חשים, ושמן למאור, ושמן למאור, ופסמים לשמן. למה כאן? ופסמים גם אמרת, ואבני שועם ואבני מילואים לאפות ולחושן, וכל חכם להביא בהם, ויעשו את אשר עשה משה. עכשיו הוא אומר לך, את המשכן, את אוהלו, ואת מכסהו. למה פה אמרת? אמרת את המשכן, את אוהלו, ואת מכסהו. את קרסיו, את קרשיו בריחיו, את עמודיו ואת אדניו, את הארון, את הארון, ואת בדר, את הכפורת ואת הפרוכת. לפעמים הוא עושה חבב, לפעמים הוא לא שם חבב. את השולחן ואת בדר, ואת כל כליו, ואת לחם הפנים, ואת מנורת המאור. אז עכשיו הרב יסביר לנו למה לפעמים יש וב, ולמה לפעמים אין וב. אז אומר ככה, וראיתי לתת לב בכל הפרשה בסדר התחברות השמות ובברתי הדברים, כי לא ישווה מידותיו. כן? איפה אני? כי לא ישווה מידותיו בהם, לפעמים יאמר וב, בכל פרט הנוסף, כמעשה בסדר י' ג' הדברים הבאים בנדבת המשכן, שאמר וב, בכל נוסף, ולפעמים יאמר וב בהתחברות הג' כי אומרו את המשכן, את האולו ואת מכסהו. תראה, את המשכן, את האולו, זה אין וב, ואת מכסהו. ותקף חזר בו, בכתוב עצמו, ולקח סדר התחברות אחר, ואמר את קרסיו ואת קרשיו. אז אומר ככה, ונראה ליישב, בהקדים דבריהם זה, כי הוו יגיד, התקשרות הנוסף עם הראשון, וחיסרון הוו, יגיד כי הוא גבול בפני עצמו. מה הכוונה? אתה שומע הרבה אליהו? יש דרגות של קדושה. יש לנו את המשכן. מי זה המשכן? מה זה המשכן? שומרים משכן, למה מתכוונים? מה זה? לא. מה? לא. שאנחנו אומרים במשכן בבית המקדש, המשכן היו לו שלוש מכסים. יש את מהתחלת ארגמן ותולעת שני, מה שבנית עם היריעות, שזה 10 יריעות, עליהם יש יריעות אור, ומעליהם יש את של התחשים, והאיל, איילים מאודמים, אילים מאודמים. אז יש לך כאן שלוש שכבות. רק השכבה התחתונה שרואים מלמטה, היא נקראת האוהל, משכן האוהל. אחר כך זה נקרא יריעות עיזים, ואחר כך זה נקרא האוהל. לכן, שהיא תדבר על מה שעושית המשכן, שזה החלק התחתון, אז היא תגיד וב, לחבר את כל החליק, את כל החליק המעלו, כי זה קדושה אחת. שהיא תעבור לאורות, אז יראה דבר. למה? כי אין פה ואוהל של היריעות, כי זה פחות קדושה, אז אין וב של חיבור, כי אני מתחיל דבר חדש. והדבר החדש הזה שאני מתחיל, בחלקים שלו יהיה וב וב וב, כי הוא בחינה אחת. שאני ארגיע לאורות של למעלה מאודמים, אני גם לא יהיה לבב, כי הגעתי למשכן, לדרגה אחרת של קדושה. אחר כך אני חוזר לבית המקדש. יש לי את הארון, אז הארון, הקרובים, מה שיש שם, הכל יהיה בבב, כי הארון הוא בחינה אחת. כשאני אתחיל על המנורה, אני אעצור עם הבב. למה? כי הקדושה של המנורה היא לא כמו של הארון. כן, אבל כל הכלים בחדר, שזה הארון, מזבח והשולחן, מכיוון שהם באותו חדר, כולם בעלי אותה קדושה. לכן יהיה וב בכולם. אבל כשאני אצא מהאוהל הזה, ואני אלך החוצה למזבח הנחושת, אז זה קדושה יורדת, אז אין וב. אז כל דבר, הבנת את זה? נראה את זה בפנים. ונראה לי ישר,
בהקדים דבריהם זל, כי יבב יגיד התקשרות הנוסף עם הראשון. והחיסרון וב יגיד, כי הוא גבול בפני עצמו, נגמר הקדושה. ומזה נשכיל על כל דבר ודבר, ונלך ליישב כל פרט ופרט במקומו. וזה הצעה ראשונה. בנדבת המשכן אמר וב בראש כל פרט, כדי להסמיך להשוות כל היו"ד ג' דברים. לומר שכולם שווים להיקרות תרומת השם. כן? בכלל, מה שנתנו תרומה. וזכותן שווה. כן? ומביא את המביא, מה זכותן שווה? מי שהביא את הנחושת, כמי שהביא את הזהב. מי שיבנה אבם אלוהים את היהלומים, זה כמו שהביא את התחלת את הארגמן. שמצינו שמר כתוב בעולת הבהמה. בעולת בהמה נאמר, בהמה זה כבד. נאמר שם ריח ניחוח. ובעולת העוף נאמר ריח ניחוח. ואמרו רבותינו במסכת מנחות, לומר לך, אחד המרבה ואחד הממעיט, בלבד שהתכוון. אז העני הזה הביא תרנגול, זה היכולות שלו. והוא העשיר הביא שור. חביבי, אתה חושב שהשור יותר חשוב? למרות שמהכהנים אוכלים מהשור הרבה יותר, ויש שם הרבה יותר שפע, אבל מצד עבודת השם זה אותו דבר. ואין מה שפירשתי בפרשת ויקרא, וגם מתכוון לומר, שכל היו"ד ג' דברים, חובה הם לצורכי המשכן. דבר קטן כדבר גדול. מעכבים. לכן, כמה שווה האתרוג? 200-300 שקל. כמה שווים הערבות? 2 שקל. אבל זה מעכב את זה. זה בלי זה לא שווה שום דבר. כמה שווה המנוע של המרצדס? 200,000 דולר. כמה שווה לתקן את הפנצ'ר של הגלגל? 30 שקל. זה בלי זה לא זז הרברס. לכן יש דברים שמעכבים אחד את השני, כי החיבור שלהם חייב להיות. לכן אומר לך, וגם מתכוון לומר שכל היו"ד ג' דברים, מה שכתוב לך בפרשת תרומה, בהתחלה, תמנע אותם, התחלת וארגמן ותולעת שני אבני שועם והמלמים ואפוד, כל זה, 13 דברים. אחר כך מהם יצרתי את כל המשכן. אז לכן בהם אמר לך, וב, להגיד לך שמה? שכולם אותו דבר. וגם נתכוון לומר שכל היו"ד ג' דברים חובה הם לצורכי המשכן. דבר קטן כדבר גדול. מעכבים. אשר על כן חיברם במחברת הבבין. וכל זה בערך דבר הניתן. אבל בערך דבר הנעשה ממנו יש בהם הדרגות הקדושה. זה במה שניתנו זה הכל שווה. אבל מה שנעשה, הרי חלק מהתחלת והרגמן עשיתי את המשכן. וחלק מהתחלת והרגמן עשיתי את מה? את הבגדים של מי? של הכהן הגדול. אז אל תחשוב שהתחלת והרגמן, מי שנתן, הוא נתן זה כולם באותה דרגה. של הנתינה שלך, שזה צמר, בנתינה של השועם והיהלומים, מצד הנתינה זאת אותה נתינה, זאת אותו וב מחבר את כולם. אבל חלק מהתחלת והרגמן עשו בו את המשכן. וחלק מהתחלת והרגמן עשו בו את מה? בגדים לכהן. המשכן הוא פי אלף יותר גבוה מהבגדים של הכהן. כי זה חובת גברה וזה משהו כללי. חלק מהזהב עשו את הכרובים שנמצאים על הארון. וחלק מהזהב עשו את מזבח הזהב. אז נכון שזה נתת הזהב. מצד הנתינה הזהב הוא אותו זהב. אבל הזהב שהלך לקדושה, לארון, הוא יותר חשוב מהזהב שהלך למה? למזבח הזהב או לשולחן. זה מה שאומר כאן. אבל בערך דבר הנעשה ממנו, יש בהם הדרגות של הקדושה. כמה קדושות? הם זו למעלה מזו. ולא תדמה שום קדושה למה שלמעלה ממנה. עכשיו הוא מסביר. את המשכן, כן? את המשכן, את אוהלו ואת מכסהו. תראה, את המשכן, את האולו. זה דבר אחד. ואת מכסהו, למה הוא הוסיף כאן וב? קשור אליו. את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו. עכשיו אני אומר, את המשכן, עכשיו הוא יתחיל להסביר את זה. הנה, הדרגת המשכן הם יריעות התחתונות, להיות שמשוחחים, שמסככים על הקודש. הם בהדרגה מעולה מהאוהל ומכסהו, העשויים מהאורות, שאינם רואים פני הקודש. למה המשכן הוא יותר גבוה? כי המשכן, שזה האורות, שזה הצמר מלמעלה, הוא רואה את פני הקודש, הוא רואה מה קורה למטה, אבל היריעות עיזים לא רואים,
אז הוא לא יכול להיות בדרגה של הקדושה שלו. לכן אנחנו גרים בירושלים. רבי עוזי, כל הכבוד שאתה גר בירושלים. אלה שגרים איפה שבנימין גר, הוא גר במקום יותר טוב מאיתנו. למה? הוא גרוב ממש לעיר העתיקה, לחומה. ואלה שגרים בפנים העיר העתיקה, אז הוא זוכה לקדושה של ירושלים עוד יותר גדולה ממנו. למרות שאנחנו כולנו עשינו פורים בתדבר, אבל כמה שאדם יותר קרוב לעיר העתיקה, הזכות שלו יותר גדולה. ליד העירייה. לא משנה. לא משנה. הבנו את הרעיון. ככה אומר הבן איש חי. אומר שיש לך דרגות בקדושה. ולכן אומר לך, אז אומר לך ככה, והנה, הדרגת המשכן שהן יריעות התחתונות, להיות שמסככין על הקודש, הם בהדרגה מעולה מהאוהל ומכסהו, העשויים מהאורות שאינם רואים פני הקודש. לזה לא אמר ואת האולו. לכן אמר לך, את המשכן, את אוהלו. למה? כי המשכן הוא משהו אחד, האוהל הוא משהו אחר, והם לא דומים. אבל יפה. כי המשכן... מה? את המשכן נגמר. מגוון שלא אמר לי ואוהלו, משמע שהמשכן הוא בדרגה יותר גדולה מהאוהל שעליו. מי זה האוהל? זה העיריות עזים. יש, עכשיו אנחנו נוראים משכן על הכלי. אתה מדבר על התכונה. יש לך אוזן, ויש לך שמיעה, ויש לך האזנה. אז אני יכול להגיד, אדם שיש לו אוזן, הוא מאזין? לא? יש לו יכולת להאזין. לא כל מי שיש לו אוזן הוא מאזין. הבנת אותי? יופי. אז המשכן זה הכלי, בגדול, אוהל מועד קראו לו. כן? אבל עכשיו מדברים לך, המשכן, אני עכשיו מחלק אותו לחלקים חלקים בשביל לדעת, להגיד לך, איך אני יודע מה יותר חלק יותר חשוב? איך חלק יותר קדוש מחלק? זה אם יש וו או אין וו. אתמול הזכירו את השם שלך בכותל, בלילה. היה שם תיקון, היה שם איזה, מישהו עשה תיקונים, אמרו גם את האוהל אליהו בן... למה אתה שואל שאלות? רק שתדע. טוב, ולזה אמר, עכשיו הכותל סגור, זאת אומרת רק ברחבה בחוץ אפשר להיות. בפנים לא נותנים להיכנס, הכל סגור. משרד הבריאות לא נתן, ולכן קר מאוד. מי שרוצה ללכת לשם בערב, שילך עם מעיל. כי בחוץ זה קר מאוד. לכן, אומר לך ככה, ולזה אמר ואת האולו. למה אמר ואת האולו? להשוות אליו. אבל, כל מה שעל יריעות התחתונות, ישווה אותם, הכתוב במדרגה אחת. זאת אומרת, שאלה, כמה דרגות יש של קדושה באוהל? שתיים. המשכן, מה שרואים, זה אחד. יריות העזים והיריות של האלים מאודמים זה אותו דבר. שתיהם השווה אותם ביחד. כי שתיהם לא רואים את מה שיש בפנים. לכן רק הפרדתי לך, למרות שיש לי שלוש שכבות, אז השכבה התחתונה שרואה מה שקורה בפנים, היא דרגה של קדושה, זה המשכן. האוהל והיריעות מעליהם זה אותו דבר. זה מה שכאן אומר. ואת האולו, כן, להשוות אליו. הוא לא כתב ואת האולו, להשוות. אבל כל מה שעל יריעות התחתונות, ישווה אותם הכתוב במדרגה אחת ואמר, ואת מכסהו. להשוותו בגדר אחד עם האולו. ולו יהיה שתהיה גדולה קצת הדרגה של האוהל מהמכסה, יודע הכתוב, כי נפרש כל כך בהדרגה אחת תחשב. ואומרו את קרסיו, ולא אמר ואת. למה אמר לך את קרסה ולא ואת? נגיד שהקרסים הם פחות מהאוהל עצמו. למרות שהם מחוברים לאוהל, הקרסים הם בדרגה פחות. לכן אמר לך את קרסה ולא ואת קרסה. כי הדרגה זו של הקרסים אינה בגדר השוואה עם האוהל ומכסהו. אז לכן אומר לך, הנה, נפקא מינה, אדם יש לו חליפה. אז החליפה הבגד, יותר חשובה. זאת אומרת, אם יש בן אדם שנתן לך כסף לבד, ויש בן אדם שקנה כפתורים, מי יותר חשוב? הבד. הכפתורים הם דרגה יותר פחותה מהבגד עצמו. הרי אנחנו מבינים שזה אותו דבר. לא אומר לך, הקרסים
שמחברים את האוהל, הם בדרגה יותר פחותה מהאוהל עצמו. לכן אין שם וו. כן, יש. ואמר... תראה, היום עכשיו, עכשיו אנחנו, יש דברים, אתם צריכים לדעת, רבותה, אנחנו צריכים להיכנס לכיוון חדש. מכיוון שאתם עכשיו כל רגע מצולמים, כל רגע יש לוויין, תסתכל אחורה הרב, מה שרצית לעשות הרבה שנים, אז יש הרבה דברים שאנחנו בתור חברים יכולים להבין את הבדיחות, אבל אלה שמאזינים לא יבינו את הבדיחות, אז לכן צריך בדיחות שאומרים שגם הציבור יבין. אז את הכפתורים של הרבנים, שם לא תמיד כולם מבינים, זה אתה מבין מה זה. טוב! כן, אבל השמיעה, הסאונד. הסאונד, הסאונד. כל מי שעובר פה, הכל מצולם. מי? ההנהלה. טוב. לכן כל אחד שאומר דבר, כל אחד שמדבר, שידע מעכשיו שהוא מצולם, ושלא יתבלבל. טוב. לכן אמר, מצד אחד זה טוב, כי יש בזה זיכוי הרבים, אבל מצד שני זה מגביל אותנו. כי אני, כל דבר שאני עכשיו אומר, אני חושב 10 פעמים. אני לא אומר את כל מה שאני רוצה להגיד. זה טוב ולא טוב. להם זה טוב, לי זה לא טוב. טוב, לא משנה. בעת קרשיו, אני רק מסביר שתבינו את הדברים. בעת קרשיו, בעת קרשיו, כי שווים הם בגדר כסים. ואמר עד בריחם, ואמר, ועד קרשיו, כי שווים הם בגדר הכסים, ואמר עד בריחם, נו, מה יהיה איתך? זה לא משנה, זה מפריע לי מתוק. ואמר עד קרשיו, כי שווים הם בגדר הכסים. ואמר את בריחיו, כי אינם בגדר קדושת הקרשים. ואמר ועמודיו, שאינם בגדר הבריחים. ואת אדניו, כי שווים. טוב, בקיצור, עכשיו י' ב'. את הארון ואת בדיו. אתה רואה? את הארון ואת בדיו. מה הוא ישווה לך פה? שהארון. זאת אומרת, הארון, את מי הוא מכיל? את הקודש. הבדים הם נושאים את הארון. מפה תבין מה זה שחזל אמרו שכר, יששכר וזבולון, הם בחינה אחת. יששכר, כן, בן תורה, יושב לומד. זבולון יוצא עם העוניות, כן, לחוף ימים ישכון. אומר לך הם אותו דבר. במרוקאית זה נקרא פחל פחל. אותו דבר. אבל זה לומד תורה. אבל מכיוון שזה שיוצא להביא כסף, כל מה שמעניין אותו להביא כסף בשביל להוא שילמד תורה, זה לא, תשימו לב, בשביל להגיע לדרגה של זבולון ויששכר שהם אותה דרגה, זבולון לא הולך לעבוד בשביל להתפרנס את עצמו, וממה שיהיה לו הוא ייתן מעשרות לאח שלו, לא, לא, זה הוו של ובדיו לא היה פה, כן, היה מוחקים את הוו הזה. זבולון שלח להביא כסף, הוא הלך להביא כסף, אתה יודע אם אני הולך לעבוד? בשביל שיששכר ילמד. בשביל שאני אוכל לפרנס אותו. ממה שישאר אחרי שפרנסתי, ששכר אני לוקח. זה נקרא ישכר וזבולון. אבל אם אתה קודם כל דואג לבילה שלך, ומה שאתה רואה שנשאר לך שאתה לא צריך, כי אתה כבר ברוך השם מסודר, אז אתה מפריש מעשרות, זה בסדר, אבל זה לא ישכר וזבולון. ישכר בעולם האמת יישב במקום אחר, ואתה בכלל לא תראה אותו שם. אבל אם אתה הולך לעבוד בשביל לפרנס את הבן תורה, ואתה חי בדיוק כמוהו אחרי שאתה קודם כל דואג לו, אתה דואג לעצמך, אז אתה מראה שאתה הולך לעבוד בשביל התורה. אבל אם אתה הולך לעבוד לעצמך ואתה גם רוצה שלך חלק בתורה, זה משהו אחר. זה לא, כמו שאמרנו, שכל נדיב ליבו יביאה את תרומתו, שבהבאה שאתה מביא של התרומה, שם מגלים מאיזה כוח אתה מביא את התרומה, מהשיריים שלך או מי? החלק העיקרי. היום צריך להיות החתונה, לא הרב? אז שבוע הבא, יום, כמו היום הכוונה. טוב. לא, הכוונה שזה היום. ערב שלישי. כן, זה... טוב. לכן,
לכן אומר הרב, היום זה הנועם אלימלך. היום. לכן, את הארון, תראה את הלשון של הרב. את הארון ואת בדיו. את הפרוכת, כן, ירד. משמע, הפרוכת ירדה, כבר היא לא בדרוגה של הארון. משמע, מי יותר גבוה, הבדים או הכפורת? הבדים. כי הבדים מחוברים למי? לארון. אז תראה מה אומר לך הרב. את הארון התחיל הכתוב במעולה שבכלים. כמו שהתחיל במשכן ביריעות של שש, שהם גדר הקדושה המעולה שבבית. כן? ואומרו ואת בדיו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה יותר קדוש? המשכן, שזה היריעות שרואים את פני הבית, או הארון? לפי מה שכתוב כאן, היריעות הם יותר קדושים מהארון. איפה הוא התחיל? כי זה המשכן, זה מה ששאל אליהו. המשכן, נכון שדיברתי איתך בין הקירובים, אבל השכינה על מה היא שורה? לא, על המשכן. המשכן, היריעות של התחלת והרגמן ותולעת שני ושש מושזר, שמזה בניתי את האוהל, את הבדים, כן? זה יותר גבוה מהארון. בוא תראה מה עכשיו, זה לא אני אומר. לא, שנייה אחת. כי התחיל הכתוב, מה? בארון יש את הלוחות האבן ואת התורה. מה הקשר? הארון הוא כלי, הוא דבר ספציפי. הוא נקרא אור ישר, יש לו בחינה אחת של אפיון. תן לך דוגמה. לא לדבר. יש לך את הבית, יש לך את הסלון, חדר שינה. מה יותר חשוב? הבית הוא המיטה שאתה יושן עליה? הבית. כי אם אין בית, כל הכלים לא שווים כלום. אין לי איפה לשים אותם. הבנת? זאת אומרת, מתי המיטה, מתי אני מתחיל להשתמש על זה בכלי שיש מיטה? שיש בית. אם אין בית, רק הבית יוצר לי מציאות שאני יכול להחליף המיטה. אבל אם אין לי את הבית, אין לי מה לעשות עם המיטה. אם אין לי את המשכן, אין לי מה לעשות עם הכלים. לכן הוא קודם כל התחיל במה? באוהל, בבית. אחר כך אני יורד על הפרטים שיש בתוך הבית. לכן תראה את הלשון של רב. התחיל הכתוב במעולה שבכלים. הכלים זה בחינה אחת. כמו שהתחיל במשכן, ביריעות של שש, שהם גדר הקדושה המעולה שבבית. ואומרו ואת בדיו, יודע כתוב כי שווים. עכשיו, מאיפה אני יודע את זה? כי הוא התחיל קודם כל באוהל, כי הפסוק י"ב מדבר על אהרון ובדיו. ולכן, בפסוק י"א, המשכן את העולו, את מכסהו, את קרסיו, את קרשיו בריחם. אז הוא קודם כל דיבר על הבית, על האוהל, ואחר כך ירד למה? לפרטים של הכלים. מה? זה לא חוכמה, כי בן אדם שהוא בולה, הוא לא קולה קודם כל מטבח, אחר כך הוא בולה בית. בן אדם בולה את הבית, אחר כך הוא מחליף. יפה, אז מה? אם לא יהיה לך ברז, אם לא יהיה לך ברז, אתה צריך לתת לך בית. לא, לא. הבית יש לו תאריך יותר גבוה. מהכל. זה המבנה, זה העיקר שלי. גם אתה תשים לב איפה, כמה אתה מושקע בברז שקנית, וכמה אתה מושקע בקירות שקנית. למה לקחת משכנתה? לברז או לקירות? לא, לא, לברז לא. הברז אתה יכול להסתדר בלי משכנתה. לכן, אומר הרב ככה, התחיל הכתוב במעולה שבכלים. כמו שהתחיל במשכן, ביריעות של שש, שהם גדר הקדושה המעולה שבבית. שמעת? הנה, שהם גדר הקדושה המעולה שבבית. זה הוא אומר לך. שזה הדרגדר של הקדושה המעולה שבבית. זה מה זה המשכן? זה לפני הכלים. ואומרו אחר כך בית בדיו, יודיע כתוב, כי שווים הבדים לגופו של ארון, בקדושה. ולזה שתמצא הכתוב, לא יסור ממנו. ואומרו, את הכפורת, כי לא שווה לקדושת הארון. מי זה הכפורת? המכסה. אז הקדושה של הארון, שיש ארבעת, כן, יש שלוש ארונות, כן, שניים של זהב ואחד של עץ, שלושה ארונות, שתיים של זהב אחד של עץ, והכפורת היא מעל, זה המכסה. אז אומר לך, המכסה הוא בדרגה פחות. זאת אומרת, הזהב שהלך
ארונות יותר גבוה מהזהב שעשו איתו את מה? את הקרובים. כי שווים עבדים לגופו של ארון. ולזה תמצא שציווה הכתוב ולא יסור ממנו. ואומרו את כפורה, כי לא שווה לקדושת הארון. וכן תמצא שלא היה קבוע בארון. כן? גם הכפורת לא קבועה לארון, היא לא כמו עבדים. עבדים קבועים, הכפורת לא. וגם אין עזרה, כי אני יכול להרים את הכפורת, לשים אותה בצד, להוציא את הארון ולהכניס, אבל עבדים צריכים להיות תמיד מחוברים. לכן עבדים הם יותר גבוהים מהכפורת. וכן תמצא שלא היה קבוע בארון. וגם אין עזרה שלא להסירו. ואומרו את הפרוך, את המסך, ישווה כתוב לקדושת הכפורת. את השולחן, עכשיו י' ג' עד י' ת', עכשיו תראה, עכשיו בוא נקרא את זה. את השולחן ואת בדיו. אז משמע שהשולחן והבדים, מכיוון שיש לבב זה אותו דבר, ואת בדיו, ואת כל כליו, ואת לחם הפנים, ואת מנורת המאור, ואת כליה. עכשיו הכל יהיה וו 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 וו. למה? כי כל שלושת הכלים שהם שולחן הזהב, מנורת המאור ולחם הפנים, כולם, אם הכלים שלהם הם באותה דרגה. לכן תראה איך יהיה כותרו וו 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 בכולם. בוא תראה. מתחיל את השולחן, למה אין לי במילה ואת השולחן? כי התנתקתי מאיפה? מהארון. כי עכשיו אני מתחיל קדושה, ירדתי בקדושה, לכן יש לי את. ירדתי, אז עכשיו אני מתחיל את. אבל בקדושה שאני נמצא כאן, אני עכשיו יוסיף וו וו וו, לחבר את כולם לבחינה אחת. את השולחן, ואת בדיו, ואת כל כלה, ואת לחם הפנים, ואת מנורת המאור, ואת כל כליה, ואת נרותיה, ואת שמן המאור, ואת מזבח הקטורת, ואת בדיו, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים, ואת מסך הפתח, לפתח המשכן, נגמר, וו. עכשיו, את מזבח העולה, למה אין לי ואת מזבח העולה, אלא את מזבח העולה, כי איפה נמצא מזבח העולה? בחוץ, יוצאים החוצה, הקדושה יורדת, לכן הורדתי את המילה וו, רק את. אבל הכלים של המזבח העולה, הם הולכים איתו ביחד. לכן יהיה לי וו. את מזבח העולה, הורדנו את הוו כי ירדנו בקדושה. ואת מחבר הנחושת, אשר לא. את בדיו, כי הם לא בדרגה שלו, כי הם מנותקים. ואת כל כליו, הכיור וכנו. אחר כך את כלי החצר, עוד הפעם ירדתי, כי זה כלי החצר, זה מבחוץ. וכן על זה הדרך. את השולחן, אין קדושת השולחן שווה לקדושת הקודם לו. לזה אמר את. ואמר בכל פרטיו, ואת ואת. כי כולם במדרגה אחת, ואת מנורת המאור, בתוספת ועל אומר, כי זו קדושתה וקדושת כליה, שווים לקדושת השולחן וכליו, בית מזבח הזהב, כמו כן, בגדר שווה למנורה ולשולחן, וכליו, ושמן המשחה, עד מסך הפתח, בכל פרט אמר הכתוב וו, ואת, לומר, שכולם בגדר אחד הם, ואמר, את מזבח העולה בלא וו, לומר שאינו בגדר קדושת הקודם, ומקומו מוכיח עליו, כי איפה הוא נמצא בחוץ? ואת מחבר, שהוא בגדר אמו, ואמר את בדיו, שאינו בגדר אמו, ומפה נמשיך הלאה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עכשיו אתה מבין ששומעים לך בכל... לא, לא, זה אסור לך לדבר ככה. זה, אחר כך, אנחנו בארבע עיניים בחוץ, לא פה. היום אתה צריך לסנן כל מה שאתה אומר. טוב. מה? כן. זוהר. יום שלישי בשבוע, זוהר של היום. רבי יוסי פתח ואמר, ויוכל בועז וישת, ויטב ליבו. אז פה לומדים יסוד גדול גדול גדול. יש הבדל עצום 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 עצום. מזה שאדם אוכל ומברך ברכת המזון ביום חול, לבין מה שהוא אוכל ומברך ברכת המזון ביום שבת. זה שתי עולמות שההבדל ביניהם זה בין אור לחושך. אז בוא נראה. מה זה ואיתב ליבו? ואיתב ליבו. כן? דבריך על מזונה. שהוא ברך על ברכת המזון. ועוקמוה. ודאו רזה. דמן דבריך על מזונה. דאו טיב לליבה. כאן זה סוד גדול. לכן אחד הדברים הכי חשובים שבן אדם צריך לעשות, שאתה מברך ברכת המזון, אתה צריך להיות בשיא השמחה. למה?
כי בשמחה שאתה עושה, אתה שולח את השמחה למקום, למרות שאתה ממהר לעבודה פתאום, ויש לך דאגות, ויש לך מחשבות, אבל כשאתה מברך ברכת המזון, ובמיוחד כשאתה אוכל, אתה צריך להתנתק מכל המציאות של הדאגות והחרדות והקורנה וכל מה שיש בעולם. כי אם אתה תהיה בצער שאתה אוכל, ולא תברך ברכת המזון בכוונה, בשמחה, אז אתה כביכול פוגם בשכינה. לכן בא בועז ואומר, ויוכל בועז. מה אומרת לתורה, ויוכל בועז? חזק וברוך, מה? היה לי אבא מינה שהוא לא אכל? מה זה ויוכל בועז? חזק וברוך, מה הסוד שבועז אכל? ויוכל בועז, וישת. הוא לא רק אכל, גם שתה. ואיתב ליבו. מה, על מה עכשיו הזו התורה מספרת לנו כאן? מה? והוקמו עבדה ורזה דמן דבריך על מזונה. כאן יש סוד גדול, שמי שמברך על ברכת המזון, דאו טיב לליבה, הוא נותן כוח ללב שלו, הוא לא יצטרך לעשות צנתורים. ומה נהיו כדכתיב? על זה נאמר, לך אמר ליבי, זה לא אני, לך אמר ליבי. זאת אומרת, יש בי כוח שמחובר אליך, כמו שאמרנו למעלה, כל נדיב ליבו יביאה, שאתה עכשיו מביא בברכת המזון, אתה מביא אותה משמע, אתה מביא את המשהו שיותר גדול ממך. אז אמרתי להם היום בבוקר, בשיעור, יש לי בוקר לפני השיעור פה, אמרנו להם בבוקר שם, לא יודע מה, נכנסת בקטע הזה, אמרתי שיש לאדם חוש השמיעה ויש חוש הראייה, זה חלק ממך. הדיבור זה לא חלק ממך. הדיבור הוא יותר חזק ממך. הדיבור הוא גם יותר גדול מהנשמה שלך. איך יכול להיות? אמרתי, משל למה הדבר? פשוט. בן אדם יש לו סוס. מי יותר חשוב? אתה או הסוס? אתה. אבל רק הסוס יכול לקחת אותך למקומות שאתה בכם לא תוכל להגיע. זה הדיבור? זה הדיבור. האמנתי כי ידבר. זאת אומרת, אני עכשיו לא אתן את הרעיון פה בגדול, אבל הכוח של הדיבור הוא פי מיליון, פי מיליארד יותר גבוה מכוח הראייה שלך, מכוח השמיעה שלך. הדיבור זה לא עוד תכונה ש... אני שומע, אני רואה, אני מריח, אני מדבר. לא! זה כמו שראינו כרגע כלים במשכן. אז יש לך את מנורת הזהב, ויש לך את מזבח הזהב, ויש לך את שולחן הפנים, אבל יש לך את השכינה. הכוח של הדיבור הוא פי מיליון יותר גבוה מכל התכונות שלך, וגם מהאישיות שלך. לכן על הדיבור נאמר רוח ממללה. זה רוח הקודש. זה הדיבור העברי, ולכן זה רק בלשון הקודש. זה לא בצרפתית, לא באנגלית, לא באמהרית. כמו שעכשיו בדיוק ראינו, מגילה. אדם לא מבין מגילה, הוא לא מבין עברית, הוא מבין צרפתית. אז עדיף שתקשמע את המגילה בעברית בלי להבין, היא תפעל אצלך בנשמה פי מיליון יותר, ותמקרא אותה בצרפתית עם להבין. בשכל אפשר להבין את זה. הרי למה אני קורא? בשביל להבין. אם אני קורא טקסט ואני לא מבין, יפה. לשון הקודש זה לא מה שאתה מבין בכלל. לשון הקודש, גם שאתה מבין, תדע לך שאתה בכלל לא מבין. גם בתוך המחשבה יש דיבור. רק אתה לא יכול לבטא את המחשבה בדיבור. זאת אומרת, המחשבה, הדיבור הוא חלק מהמחשבה. בעשר ספירות של הקומה שנקראת מחשבה של האדם, הכוח של ספירת המלכות, שזה הספירה העשירית, זה נקרא כוח הדיבור. זאת אומרת, בעומק הדיבור הוא חלק מעולם המחשבה שלי. רק אני נותן לו דיבור, אני רק, יש מושג שנקרא, של אדם יש קומה שנקראת מחשבה, דיבור ומעשה. כן? כי אתה במחשבה, אתה גם בונה עולמות. אם אתה חושב, חשוב טוב ויהיה טוב. אני במחשבה גם דובר. לכן יש מחשבה לא טובה, מחשבה בעבודה זרה, ויש גם דיבור לא טוב, לשון הרע, רכילות וכו וכו וכו. אז, אבל בעומק, למרות שאני אומר שבאדם יש מחשבה ודיבור, בעומק, הדיבור זה דבר שמייצא גם. לכן יש לי איך המחשבה עובדת, איך אני מוריד מעולם המחשבה, איך אני מייצר קשר. הרי, כשאני רוצה עכשיו לקחת את הקוס, יש לי מחשבה, לקחת את הקוס לשתות, כן? אני לא מדבר עם היד. איך היד יודעת שאני רוצה לשתות? הבנת? יופי. אז זה שאני אומר ליד שלי, אבל אם אני רוצה, אתה בן שאני אומר לך, אני רוצה שתבוא אליי, אני לא יכול להזיז אותך כמו שאני מזיז את היד שלי. בשביל לגרום לך לבוא אליי, אני צריך להוציא את המחשבה, כמו שאני מעביר אותה ליד, רק אליך זה לא יעבור אוטומטית, כי אתה חלק לא ממני, אתה חלק מבחוץ אליי, לכן בשביל להפעיל אותך, אני צריך להפעיל את מה? את הבחינה
של השמיעה שלך עם כוח הדיבור שלי, ולכן בדיבור עוברים שתי דברים, גם המסר וגם הרגש. כי אתה בדיבור, אתה תוכל לדעת אם ליטפתי אותך או שאני כועס עליך. בריאת ה... קשה לעשות את זה, כן? אתה יכול לראות לבן אדם פנים זועפות, כן? אבל בדיבור זה בא לידי ביטוי חזק מאוד. שאתה יכול ללטף בן אדם, ואתה יכול לגרום גם לא להרגיש נעים. בקיצור, הדיבור זה אחד הכוחות, זה לא אחד, זה הכוח הכי גדול שיש באדם. ולכן אומר כאן הרב, ומני הוא כדכתיב, לך אמר ליבי. מה זה לך אמר ליבי? אמרתי לך. לא. לכן מה זה הלב? הלב של האדם, איך הלב בנוי? הלב זה גימטריה 32. מה זה 32? יש לי כף בית אותיות, לכן יש לך את המילה כבד. המילה כבד היא בנויה מכף בית אותיות, ודלת אותיות שם עדנות או שם הוויה, תלוי אם זה קול או דיבור. מהכבד יש לי את העבר שנקרא לב. שהלב בנוי מכף בית אותיות התורה, ועשרה מאמרות של כוח הדיבור. זה הסוד של המילה לב נתיבות חוכמה. אתה רואה שהלב, שזה הכוח של הדיבור, מחובר ללב נתיבות חוכמה. שזה בעצם הגילוי של 50 שערי בינה. שיש לי בלב נתיבות חוכמה, זה מתפתח למערכת שנקראת חשב. מה זה חשב? החוכמה, התכונה שלה זה חשיבה. מה זה חשיבה? יש מושג שנקרא במחשבה התברר כולה. כל עבודת הבירורים של אדם זה במחשבה, בהתבוננות. כל מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו עשה בעולם, כל המכה הזאת, זה רק בשביל שאדם מתבונן. כל אחד, במקום שלו. זה אדם ששומר מצוות, לא שומר מצוות, שאדם מתבונן. איך בשנייה אחת יכולים לשתק את כל העולם? אנחנו לא מבינים מה זה. אתה יודע כמה עכשיו ישראלים תקועים בפרו, בברזיל, בארגנטינה? אין. אמרתכם, יש לנו חברים בסינגפור, במאלי, בבאלי, אתם לא מבינים איך כל המערכת משותקת. ברגע אחד נגמר. לא יודעים איך יהיו בפסח, אין להם כסף, אין שום דבר, נגמר. אז אנחנו צריכים לדעת שיש כאלה אומרים, תשמע, עוד חודש, עוד שם, הכל יבוא נשכח. מי שאומר ככה, אז אם הוא קיבל, אם הוא פקיד של אלוקים, אז שיגיד לנו. אנחנו מחפשים את הפקיד של אלוקים, שיגיד לנו מה אלוקים עושה. אני לא יודע אם הקדוש ברוך הוא גילה את התוכניות שלו, רק אנחנו יודעים דבר אחד, שאיך אמר לי פעם אחד הרבנים, מי שרוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, שיספר לנו על התוכניות שלו. כן? אנחנו לא יודעים מה הולך להיות. אף אחד לא יודע כלום. לא ראש הממשלה, ולא שר הבריאות, ולא שר הרפואה, ולא שום מהנדס, הנדסה ביולוגית, ולא ממכון ויצמן, ולא טכניון. אף אחד לא יודע כלום. כי הווירוס הזה, הוא עובד על כולם בעיניים. יש אנשים שהוא נמצא אצלם, והוא רק בשביל להעביר את זה עליו, והוא בכלל לא מרגיש שזה אצלו. כן, זה אף אחד לא יודע, ויכול להיות שהוא נמצא אצלך, והוא ישפיע לך רק עוד שבועיים, תגלה אותו, וכרגע לא אצלך, כן? ובינתיים הוא ידביק עוד 5,000 אנשים איתו. אתה לא יכול לדעת כלום. ואיך יחזור העולם להיות עוד חצי שנה, אף אחד לא יודע שום דבר. אנחנו רק בידיים של מי שהיה, הווה ויהיה, עשה, עושה ויעשה, לכל המעשים. אנחנו מצד אחד, כן? צריכים לשאול את עצמנו מה אלוקים רוצה מאיתנו, מצד שני אנחנו הכי שמחים תמיד, כי אנחנו יודעים שאנחנו בידיים שלו, והוא מנהל את העולם, ואין לנו מה לדאוג. לכן צריך להיות הכי שמחים בעולם. הכי שמחים בעולם, מצד שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא, תבין, בשנייה אחת, משדד את כל המערכות, את כל הכלכלות של העולם. כל העולם. אף אחד לא יודע שום דבר. בקיצור, אז מה אומר לנו כאן בועז? ודאו רזה, דמן דבריך על מזונה, כאן זה הסוד של מי שמברך על ברכת המזון. לך אמר לי בי, צור לבבי, ובגין דברכת מזונה, חביבה. ברכת המזון חביבה לפני קדוש ברוך הוא. דכל מן דבריך לבשבה, אותי וחדה לאתר אחרה. וסימנך סעודתי דשבתה.
הנה, זה הסוד של הסעודות של שבת. דאתר אחרא יתענה מאי שבעה וחידו, ואחא יתענה מאו יפה. אומר לך, בשבתות, מעצם, קראת לשבת עונג. אתה יודע? אז ה... ברכת המזון, משל למה דבר? יש אמא, כן? יש אמא, שכשהילד שלה, יש לה שתי סוגים של ילדים. יש ילד שהוא לא מרגיש הכי טוב, בבית חולים, בבידוד, לא משנה. אז אמא מביאה לו אוכל רק שיוכל. היא לא מבקשת שיברך ברכת המזון, היא רוצה רק שמה? רק שיוכל. אז מה עושה לאמא שמחה? שהילד אוכל. אבל יש ילד שהוא בריא, והוא שמח, והוא רץ, והוא אוכל. ממה היא מסמיכה? מברכת המזון. אומר, יום חול, הקדוש ברוך הוא שמח מברכת המזון שלנו. לכן את הברכת המזון, אתה צריך לעשות הכי הרבה שמחה. וזה משפיע על השכינה. בשבת, מה שאתה עושה, תקשיבו טוב, מה שאתה עושה ביום חול, שזה מצוות עשה דאורייתא, של ברכת המזון, בשבת השכינה נהנית רק ממה שאתה אוכל. רק מזה. לכן הקדוש ברוך הוא מקפיד על שלושת הסעודות בשבת. שאם אדם גרה מאחד מהסעודות, הוא מראה שהוא לא בן של מלך. לאו מזרעה דהיכלה קדישהו. לאו מבני ישראל הוא חס ושלום. מי שמה? לא חילל שבת. פגם באחת הסעודות של שבת. לכן לפי המקובלים, אין דבר כזה, לא מדבר על בן אדם שחולה, בן אדם שאנוס. לכן אדם צריך להקפיד מאוד על שלוש הסעודות בשבת. זה התענוג שיש לו בסעודות. תאר לך מה זה ברכת המזון של שבת. לכן אומר לך, השבת והחול זה שתי דברים שונים. ביום חול, השכינה נהנית מברכת המזון, ובשבת היא נהנית מעצם זה שאכלת. נכון? לכן כל מאן דבריך, לכן כל מי שמברך על שבעה, שהוא מברך והוא שמח, אותיו וחדה לאתר, אתה נותן שפע למקום אחר, וסימנך סעודתה דשבתה, דאתר אחר יתענה מאי שבעה וחידו, שאיך העולמות למעלה נהנים מזה שהיית שבע ושמח, ואחר יתענה, לכן אדם צריך לשיר בסעודות של שבת, ולא להראות עציבות, והוא דבועז, וזה מה שעשה בועז, מה הייתה מה? בגין דמזונה היא קשה, למה? כי ביום חול, קשים מזונותיו של אדם, כקריאת ים סוף. לכן הקדוש ברוך הוא מתאמץ ואומר לך, הלו, הלו, אתה צריך לברך ברכת המזון עם כל הכוונה. למה? כי לא מגיע לך לאכול ביום חול. ביום חול לא מגיע לך לאכול. לכן בשביל להצדיק את זה שאכלת, אתה צריך לברך כמו שצריך ברכת המזון. בשבת אתה חזרת להיות אבא, חזרת אצל אבא, כי ביום חול אתה עבד, ביום שבת אתה בן. אז מכיוון שאתה בן, אז אין חשבונות אצל אבא ובן. אצל עבד יש חשבונות, לכן הבוס לעבד שלו, שיום חול, זה אנחנו מבחינת עבדים, אתה צריך להראות שהצדקת את זה שנתתי לך לאכול, לכן אתה צריך ברכת המזון. אבל בשבת, אתה בן שלי, לכן עצם זה שאכלת, זה התענוג הכי גדול שלי. הכי גדול שלי, לכן מה זה סעודות שבת. טוב, יש כאן עוד הרבה הרבה, לא נוכל להאריך את זה, כבר נגיע הזמן. לא, לא עכשיו. עוד שנייה אחת שנגמור את זה, שתי דקות. אז אתמול אמרנו, אנחנו בהשגחה פרטית עכשיו, בהשגחה פרטית, אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא לבדו, נכון? ויוותר יעקב לבדו, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. לכן כל הרעיון של הבדידות שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה את האנשים בבידוד, כן, זה בשביל שנתחבר ללבדו. זה מה שאמרנו אתמול. ושאדם מרגיש שהוא לבד, כן, לכן, בעומק, בעומק, הרעיון של ביטחון עצמי, שאדם, כל ההצלחות של האדם בעולם, כל ההצלחות שלו בעולם, תלויות רק בדבר אחד. באיך הוא מרגיש שהוא לבד. אם אדם לא מרגיש אף פעם לבד, כי הוא מרגיש השם איתו, אז בכל מה שהוא עושה, השם מצליח בידו. הרי מי, את מי בידדו הכי הרבה בעולם? את יוסף הצדיק. בידדו אותו מהשבטים. בידדו אותו מהאחים שלו. זרקו אותו לבור. הפרידו אותו מאבא שלו. הוא בן זקונים.
זרקו אותו לאנטיתזה של עם ישראל, זורקים אותו למצרים. ראי יוסף איש מצליח, והשם מצליח בידו. איך הוא מצליח בידו? כי הוא לא לבד. כי הוא לא לבד. כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, כי אני עם השם. מדעת איך אדם יכול להצליח? שהוא מרגיש עם השם. אבל כשאדם פתאום, הוא מתבייש לדבר, הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא... כי בלבד שלו יש לו פחדים. כי כשהוא לבד נכנסים לו פחדים. ומה הפחד? שאין לו ביטחון עצמי. ולמה אין לו ביטחון עצמי? כי הוא לא מחובר לבורא עולם. ולמה הוא לא מחובר לבורא עולם? כי הוא יותר מדי יש. יש לו עבירות, או מגלגול כזה, או מגלגולים הקודמים, יש לו את הבחינה של ישות. הוא לא מרגיש שהוא בשליחות. כי מי שנמצא פה בעולם והוא מרגיש שהוא שליח כאן, על שלוחים נאמר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אם אני באתי לעולם, ואני לא קבעתי מי אני, ואני לא קבעתי מה הדפר שלי, ומה הפסיכיאטר שלי, ואיזה תכונות יש לי, ולא מה הגובה שלי, ולא צבע העיניים שלי, וכל מה שיש לי זה רק כלים שקיבלתי ממנו, ואת זה אני יודע חזק חזק חזק, שהכלים שלי, שהאישיות שלי זה ממנו, והתחברתי עליו, אז אתה אף פעם לא לבד. אם אתה אף פעם לא לבד, כל אשר הוא עושה הוא מצליח. נסכם בקצרה, רבי אליהו, מה רצית לשאול עכשיו? יופי, תודה. נקודה אחת שצריך לעבוד עליה, לזכור כמו שאמרנו שיש בורא עולם. זה כל הזמן. לזכור שיש בורא עולם. כמו שהברכנו לברר. דבר שני, לחיות את כל המציאות שהקדוש ברוך הוא ניצב לידו. כמו שאמרנו, לפני שאני קם ואני אומר מודה אני לפניך. נכון שאיך שאתה קם אתה אומר מודה אני. אבל צריכה להקדים מחשבה. הרי אתה אומר מודה אני, שאתה רוצה להודות למישהו. אז תחשוב שאותו אחד, הוא שומע אותך. הוא רוצה לשמוע שאתה מודה לו. והוא גם מתרגש מזה שאתה מודה לו. אז תחשוב, אם תחשוב שהקדוש ברוך הוא פה איתך, הרי כל בן אדם שאתה מדבר איתו, אותו שהוא לא מרוכז, שהוא בטלפון, שהוא כרגע לא מקשיב לך, אז אתה לא מתחיל לדבר. מתי אתה מתחיל לדבר? שאתה מזהה שיש כאן כבר ערוץ תקשורת, שהוא מוכן לשמוע, כן? אתה, מישהו, אתה דופק בדלת אצל השכנים, אתה מבקש משהו. אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה לבקש לפני שפתחו את הדלת? מתי אתה יכול לבקש? שפתחו, אז אתה יכול להתחיל לבקש. למה? אתה יודע ש... כן, כן, מה אתה רוצה? אני מתחיל לדבר. אבל תכף שרק דפקת, אני צריך חלב. חביב, עוד לא דפקו לך בדלק, על מה אתה... אז לכן שאתה בא ואומר, מודה אני, אז רק שנייה אחת. הרי בצבא יש מושג שנקרא, אכתב, שק. כן? מה זה הקשב? כן? אתה נמצא ב... יש מישהו שמקשיב לך. כן? יש מישהו שמקשיב. חברים מקשיבים לקולך השמיעני. כל הסוד של רבי שמעון, שזה כוח השמיעה. שמעון, שמענון. למה? חברים מקשיבים. יש כאן אנשים שמקשיבים. אם אתה בהקשבה, אפשר ליצור איתך תקשורת. אז אם אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא מקשיב לך, משמע שאתה כבר הכנת את עצמך, ואתה יודע בדיבור שהוא מקשיב לי, לכן אני מדבר בצורה כזאת שהוא מקשיב, אז אני מדבר בצורה כזאת שאני גם מודה באמת. אבל אם אתה מדבר בצורה שהוא לא מקשיב, אז רק החתמת כרטיס בעבודה, אמרת מודה אני, אבל אתה בכלל לא נמצא פה. למי יש אוזניות שעושות רעש? אתם לא שומעים? טוב, לכן אומר, אז לכן לפני שאתה אומר מודה אני, אתה רק חושב, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה פה, אתה איתי, אני עכשיו, לך אני אומר מודה אני, אני לא סתם אומר, להוציא, לגמור, לעשות וי, לא, לך, אבא, מודה אני יודע שאתה פה, שאתה מקשיב לי, שאתה רוצה שאני אגיד את זה. וכדי להגיע למדרגה הזאת, צריך שתקדם לכך, אהבת השם בוערת וחיה מאוד. זה היום הנועם אלימלך. זה הדרגות הכי גבוהות שיש. כן? צריך שתקדם לכך, אהבת השם בוערת וחיה מאוד, כפי שהתבאר. וכאשר ישנה הכרה, שהקדוש ברוך הוא ניצב ליד האדם, בצירוף האהבה אמיתית פנימית לריבונו של עולם, אהבה שאינה תלויה בדבר, יכול אדם לחיות במהלך של עוז וחדווה במקומו. הוא תמיד בחדווה, הוא תמיד בשמחה. גם שקשה, קשה, בסדר, יש קושי, אבל למה אני שמח? כי השם לידי. כי השם נותן לי את הקושי הזה.
אז יש את המציאות שאתה נמצא בה, ויש את האדריכל של המציאות שאתה נמצא בה. אז מצד הגוף, אתה נמצא במציאות שהוא הכתיב לך. אבל מצד הנשמה, מצד השכל, מצד המודעות, אני נמצא עם מי שאדריכל על המציאות. אז אני נמצא בשתי שלבילים, בשתי מערכות, במערכת הפיזית ובמערכת המטאפיזית. המצב רוח נובע מהמערכת המטאפיזית, לא הפיזית. לכן הגוף, יש לו את הקשיים שלו. אבל הנשמה היא במערכת המטאפיזית, יכולה להתחבר לאדריכל. לכן היא יכולה להיות הכי שמחה, עוז וחדווה במקומו. לכן, כאשר ישנה הכרה שהקדוש ברוך הוא ניצב ליד האדם, בצירוף אהבה אמיתית פנימית לריבונו של עולם, זה אהבה שאינה תלויה בדבר. יכול האדם לחיות במהלך של עוז וחדווה במקומו. ללא שום רגש של בדידות כלל, ובאמת שלמות מדרגה זו ניתן להשיג, רק לעתיד לבוא, רק לעולם הבא נשיג את ההשגה הזאת. כן, אבל כרגע אנחנו רק מצמצמים את הפער, אני רוצה להיות כמה שפחות לבד, כמה שיותר להיות, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, להיות עם האחד הזה כל היום. ונדגיש שוב, כדי שלא תהיה חלילה טעות, מכוח ההכרה שהקדוש ברוך הוא ניצב לידו לבד, בלי מדרגה של אהבת השם, אי אפשר לחיות במהלך של שמחה. זאת אומרת, יש לי שתי מהלכים. הקדוש ברוך הוא לידי, אני יכול להרגיש את זה. אבל האהבה שלי לבורא עולם, זה עוד בחינה, זה דרגה עוד יותר גבוהה. עוד יותר גבוהה, להרגיש שהוא גם לידי וגם מספק לי את החיים כל רגע ורגע, זה דרגה גבוהה מאוד. לכן אומר, מכוח ההכרה שהקדוש ברוך הוא ניצב לידו, אבל בלי שהגעתי למדרגה של אהבה לשם, כי מה זה אהבה? אהבה זה מצד ההבנה שהבנתי מה הוא משקיע בי, מה הוא נתן לי. שכל רגע הוא מספק לך את כל מה ששלך, ואת כל מה שאתה, ואת כל האישיות שלך, וכל רגע הוא מהווה אותך יש מאין. אז אתה צריך לחיות בשתי מימדים, שקודם כל הוא לידי, הוא מהווה את הבריאה כל רגע יש מאין, ואני בעצם בריאה שלו. אז יש לי מודעות להבין שאני בריאה שלו, ויש לי תעני שאני. אז אם אני שבי מבין שהוא כרגע בריאה שלו, שאני בריאה שלו, עם הכלים שנתתי, בוא תיקח, תמיד דוגמה הכי פשוטה. אבא נתן את המכונית שלו לילד. ילד בן 18 קיבל רישיון נהיגה, עכשיו ילד רוצה את האוטו, ואבא לארג', אבא עשיר גדול, נותן את המכונית שלו לילד, לבן, שעכשיו הוא נוסע עם החברים לים. נכון שיש הבדל בנסיעה אם האבא נמצא איתם במכונית, כן או לא? אם אבא לא איתם במכונית והוא קיבל את המכונית, שאל אותו בשכל, של מי המכונית? של אבא. של מי הדלק? של אבא. מי שילם את הרישיון נהיגה? של אבא. מי הביא אותך לעולם? אבא. אתה יודע שיש לך אבא, נכון? יופי. למה אתה נוסע בכזאת צורה שאתה יכול לסכן את החיים של אבא שלך? אתה יכול לסכן. איך אני יכול לסכן את החיים של אבא שלי? איך? אם אתה תעשה תאונת דרכים ולא תהיה פה, אתה יודע מה יקרה לאבא שלך? אתה קברת את אבא שלך חי. אתה תהיה מת, אבל אבא שלך יישאר מת חי. וכל זה מהכסף של מי? של אבא. עם המכונית של אבא. זה מה שמגיע לאבא? אבל אם אבא יישא לידו, מה הכוונה? אבא... קצת שכל, יש לאבא קצת שכל. אני יודע שאני אשבור לכם את כל הצמחה, אני במכונית. אני רק מבקש שכל רגע שאתה נוסע במכונית, לפני שאתה לוחץ על הגז, תחשוב שאבא לידך. המכונית, הנסיעה תהיה אחרת לגמרי, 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 לגמרי. ואנחנו כולנו, עם מה שהשם נותן לנו, שאנחנו לא מרגישים שהוא לידינו, אנחנו עושים לו חרה כבפנים. עם הדיבור שהוא נתן לנו, כמה אנחנו עוברים על איסורים שהוא לא רוצה שנדבר, איך שאנחנו מדברים. כמה פעמים אנחנו מסתכלים על מקומות שהוא לא רוצה שנסתכל עם העיניים שהוא נתן לנו. ובכל זאת, הוא שומר עלינו. בכל זאת הוא שומר עלינו. הרבי אריה. לכן, מכוח ההכרה הזאת, מכוח ההכרה שהקדוש ברוך הוא ניצב לידו, אבל בלי המדרגה של אהבת השם, שאתה מרגיש מחובר אליו, אי אפשר לחיות במהלך של שמחה. שמחה אתה יכול להיות רק המילה אחד, כן? בארמית,
המילה שמחה זה חדה. חדה זה שמח. רק שתרגיש אחד, תתאחד איתו, רק אז תהיה שמח. כי אני אגיד לך למה אתה לא יכול להיות שמח? בוא תקשיב טוב. תקשיב טוב! כל בן אדם שנמצא פה, הוא יכול להיות שמח, אכל ארוחת בוקר, בא לשיעור תורה, אני עושה מצוות. אבל בעולם התת-מודע שלי, בעולם התת-מודע שלי, יש במקום, בעומק של המחשבה, יש איזו מחשבה שיום אחד אני לא אהיה פה, בקבר, ומסתכלים. ויש קבוצה שעושים עכשיו עליך הספדים. אתה לא חושב על זה. אבל יש מישהו עמוק יותר ממך במחשבה שלך שחושב על זה. כרגע. והוא מונע אותך כרגע משמחה אמיתית. אתה יודע מתי אתה תהיה שמח? שאתה תדע, המודעות הזאת היא שם אחד אני לא יהיה פה. שאם מצטרפת למודעות שאני יודע שאני עושה כל מה שאני עושה לשם שמיים, ואני יודע שיום אחד אני לא אתבייש שאני ישאלו אותי שאלות, מה עשית פה? ואני יודע שאני, כמו שבאתי נקי, אני חוזר נקי, רק זה יכול לתת לי שמחה בחיים. אבל שאדם יודע שיום אחד הוא יצטרך להתבייש מול מי שנתן לך את כל מה שיש לך, כי בגדת בו, אז אף פעם לא יכול להיות לך שמחה אמיתית. לכן אומרת התורה, והיה, כי תבוא אל הארץ. רק והיה, מתי השמחה אמיתית? כי תבוא, שאתה תדע שיום אחד תבוא אל הארץ, אל הארץ העליונה, וישבת בה, שם הקדוש ברוך הוא יושיב אותך לידו, ואז אתה תגיד שאתה בסדר, רק אז יכולה להיות שמחה אמיתית. ולכן אנחנו רק בני אדם, אנחנו לא בדרגות הללו, אבל כמה אדם צריך לעבוד על הנקודה הזאת של להבין שבשביל להיות שמח, שמח זה אחד, ואחד זה חדי, זה שמחה. ומתי אתה יכול להיות שמח? רק כשאתה מחובר אליו. ואם אני מחובר אליו, אני בחיים לא יוכל להשתמש במה שהוא נתן לי נגדו. הנה, לאט לאט. טוב ברקע. אבל לא נשאר לנו זמן, מה נעשה? קצת, טוב. עופר, אתה מסכים איתנו ב... אתה זוכר אותו פה עם הכיפה הסרוגה פעם, הוא היה פה. לפני... עופר בן פנינה. מגילו. כן, עכשיו אנחנו רואים, שמחים. טוב. אז עכשיו, אנחנו בהלכה שנייה. תף ממבט, גמרנו הלכה א', אז יש לנו ככה, יש לנו שלושה סוגים של בעיות של חמץ. יש את החמץ עצמו, שזה הלחם. יש את הלחם שהתאפש, ואז דנים אותו. ראוי לאכילת כלב, לא ראוי לאכילת כלב. יכול לחמץ עיסות אחרות, לא יכול לחמץ עיסות אחרות. ויש דרגה שנקראת תערובת חמץ. זאת אומרת, אז בעומק, עד עכשיו דיברנו בסעיף על תערובת חמץ. אז מה זה תערובת חמץ? אז תערובת חמץ זה עוגה של גבינה עם קצת קמח. אז אמרנו שאפשר לעבור עליה באיסור מדאורייתא, שמשום בל יראה בל יימצא, שכל הכלי, תשימו למה שאומר, כל הכלי, התבנית, הסיר, יש לי כאן כזית חמץ. מעצם השיעה שאני משאה את הכלי הזה בבית, אני עובר איסור דאורייתא של בל יראה בל יימצא. אבל אם אני אוכל מהעוגה הזאת, אז אין שם, בשביל להתחייב כרת באכילה, אתה צריך לאכול דבר שיש בו מה שנקרא אכילת כזית בכדי אכילת פרס. זאת אומרת, אם אני אוכל עוגת גבינה, ובעוגת גבינה, אם אני אוכל, כן, את העוגת גבינה, שבביס קטן מעוגת גבינה, יש 5 גרם קמח. אבל בעוד ביס, עוד 5 גרם. כמה זמן לוקח לאכול את העוגה הזאת? 4 דקות. בתוך 4 דקות אכלתי כזית חמץ, אז על העוגה הזאת חייבים קרט. למה? כי אכלת כזית ב5-6 דקות חמץ.
למרות שאכלתי, העיקר שלי היה עוגת גבינה, אבל מכיוון שבגבינה יש לי תערובת של מה? של חמץ, והתערובת של החמץ היא בתוך עוגת גבינה בצורה כזאת, שאם אתה אוכל ברצף מהעוגה הזאת, תוך 5 דקות אתה מגיע, אז אכלת 300 גרם גבינה, אבל ב-300 גרם גבינה אכלת 27 גרם קמח, אז אתה נקרא שאתה חייב קרת, למרות שלא אכלת חמץ. מה אכלת? תערובת חמץ. בסדר? אז יש מצב שאני אוכל תערובת חמץ, כמו עוגת גבינה, כמו מרק ירקות שיש שם קמח סמיך, בשביל שהמרק יהיה סמיך, אז יכול להיות שגם מהמרק הזה, אם נתתי רק טיפה ביס למרק, אכלתי טיפה מרק, אז עברת עליו מהתורה. יש מי שאומר. יש מי שאומר שזה רק מדרבנה. למה? כי זה מחלוקת הראשונים. האם אדם עובר איסור דאורייתא? מתי אתה עובר איסור דאורייתא? דווקא בתערובת, שאם תאכל ממנה, מה שנקרא שיעור זמן נחילת פרס, 5 דקות ברצף, אתה תגיע לכזי. אז בתערובת כזאת, אני אומר שאם רק נתת ביס, עברת איסור דאורייתא, אבל אתה לא חייב כרת. אבל לכולי אלמה, מכיוון שיש לי כזית במקום אחד, למרות שלא אכלת, אתה עובר על האיסור של בא לי רעבה בא לי מצא, אתה עובר איסור דאורייתא. יפה. זה הסיפור. שלהשאיר את התערובת בבית, זה יותר חמור ממי שנתן ביס לתערובת הזאת. זה פחות או יותר המושג שקרא תערובת חמץ. עכשיו הולכים לקטע, אז בואו רק נקרא את הלשון של מרן, נראה את הדברים ואני ממשיך הלאה. אז אני חוזר עוד הפעם סעיף א'. תערובת חמץ. עוברים עליו. משום בא לי ראי ובא לי מצא. אמוריאס וכותח הבבלי. ושחר עמדי. אמוריאס זה סוג של פירועי לחם עם שמן של דגים. כן, כל מיני סוגים. וכל כיוצא מדברים הנאכלים. אז אתה רואה, פה דיברתי על קרוטונים, על כל דבר שזה חמץ גמור, או תערובת חמץ, כמו שניצל, כמו עוגות, שיש שם דבר שזה לא חמץ לבד, זה לא מעמיד. לא כמו. כי מעמיד זה תכונה אחרת. מעמיד אפילו באלף לא בטיל, זה דבר אחר לגמרי. משהו אחר לגמרי. בקיצור, אומר לך הרב, מהדברים הנאכלים, שמעת? זה תערובת חמץ מדברים הנאכלים. אבל, דבר שיש בו תערובת חמץ ואינו ראוי לאכילה, מותר לקיימו בפסח. למה? כי אין חשש, כי הוא לא ראוי לאכילה. נפקא מינה, דבקים, משחות, המילנים של כביסות, של מה שהיו עושים פעם, היום הכל כימי, אבל פעם היו משתמשים בקמח להדביק חלונות, להדביק ספרים. כגון, עכשיו מביא לך, עריבת העבדנים, שהיו מאבדים את האורות, אז שמים שם כל מיני דברים, כגון עריבת העבדנים, שנתן לתוכה קמח ואורות, אפילו נתנה שעה אחת קודם הביאו, הרי זה מותר לקיימו. למה? כי זה נפסל. ואם לא נתן את האורות, ונתן את הקמח קודם 3 ימים, לשעת הביאור, מותר לקיימו בפסח. למה? כי הוא גר לא יהיה ראוי. שהרי נפסד ביביש. אבל אם נתת את הקמח הזה תוך 3 ימים, אבל את האורות לא נתת, חייב לבאר. למה? כי זה עדיין לא נפסד. וכן הקילור והרטייה הספלנית והטריאק, שנתן לתוכם חמץ, כי פעם הם היו עושים תרופות, לוקחים עלים של תאנים עם חיטים או שעורים שלא אשים אותם בשיניים, וארוק עם הלעיסה של החיטים, של השעורים, תלוי איזה תרופה, עם תאנים שעושים את זה ושמים את זה על חתיכת בד, שזה סוג של טריאקה, מה? עם ארוק, ואז זה נקרא מחמיץ, כן? זה מחמיץ שמה, שנתן לתוך החמץ, מותר לקיימן. למה מותר? יש פה חמץ, אבל זה לא ראוי, מכיוון שזה נפסד צורת חמץ. אז סיכום הדברים כרגע, יש לנו לדוגמה, הלכה למעשה. יש תרופות ויש תוספות מזון. יש אדם שקונה תוספות מזון. מכיוון שתוספות מזון לא צריך אישור של רופא, יש לזה, זה נקרא תוספות מזון, זה מתווסף למזון, לכן בפסח אני צריך הכשר שהוא מצוין, כשר לפסח. למה? כי זה נקרא מזון. זה נקרא מאכל בריאים, אבל אולפטלגין ואספרין וכל התרופות למינאים שמייצרים בטבע או ברפא שהם כימיקלים גמורים,
מכיוון שיש לזה דין של תרופה ולא אוכל, לא צריך שום הכשר לפסח. אחיך לא נהנה, ואין לזה דין של אוכל. אם בקלי קלות, בלי להוציא יותר מדי כסף, ויש לך כסף, אתה יכול להחליף את התרופות, והתרופות האלה לא ייפסקו, לא ייפסדו, כי אין לזה מה שנקרא תאריך שמיד אחרי החג פק תוקף של התאריך, ואתה יכול לשמור אותם לאחר הפסח ולהשתמש בהם, ואתה רוצה להחמיר ולקנות כאלה תרופות עם הכשר של הבדץ כשר לפסח, שיבושם לך. אבל אם קשה לך וזה תרדה ואסור לצאת מהבית בגלל כל מה שקורה עכשיו וללכת ולהצטופף בתי מרקחת, תישאר עם התרופות האלה, אתה לא צריך כשר לפסח, זה מותר בלכתחילה שלכתחילה. למה? כי אין לזה דין של אוכל. סירופ תלוי אם אחיך נהנה, זה משהו אחר. אז חזרנו עוד פעם למושג שנקרא אוכל. בדבר שאחיך נהנה, זה משהו אחר. אני צריך תרופה. ואם אחיך לא נהנה, שיש לזה דין של תרופה לגמרי, אז שמעת מה אמרנו? אחיך נהנה, אתה צריך גם לברך על זה. כי על תרופה לא מברכים. אבל על תרופה שאחיך נהנה, כמו טבליות למציצה, כמו סירופים שהם מתוקים, אתה צריך לברך כי אחיך נהנה. טוב, עכשיו סעיף ב'. עוד פעם, כי בי 12 זה לא תרופה, זה ויטמין. אז עוד פעם, זה לא ויטמינים, זה תוסף. טוב, אני חוסר. סעיף הבא, הוא גם צריך M16 לפעמים. טוב, הפת... עכשיו, הפת עצמה... שהיא פשה ונפסלה מלאכול לכלב, עכשיו הרב אומר לך, לחם שנפסל, שלא ראוי, התאפש. עכשיו הוא התאפש, הוא לא ראוי, אבל יכול להיות שאני יכול לחמץ בו יסות אחרות, אז הוא כן ראוי. אז למרות שהוא כביכול לא ראוי, אבל יש לו ערך בזה שאתה יכול ליהנות ממנו, אז אתה גם צריך לבאר אותו. ולכן הפת עצמה שהיא פשה ונפסלה מלאכול לכלב ומלוגמה, שזה הסוג של התחבושת הזאת, ומלוגמה שנשרחה אינו חייב לבאר. למה? כי זה לא ראוי, אתה לא יכול ליהנות מזה. טוב, סעיף הבא, ג' בגדים שכיפסו אותם בחלב חיטה וכן ניירות שדבקו אותם בחמץ, וכל קצה בזה, מותר לקמם פסח, שרי אין צורת חמץ קיימת. כן, זה המילן של היוסי מחיטה פעם. היום אין לנו את הדברים האלה, בגדים שגיבסו אותם, כל זה, ברוך השם, אין לנו. שהיו, שזה הדבק הזה, שהדביקו את הכוס הזה. יופי, קמח, כלב יאכל אותו? מישהו ראוי לאכול אותו, אז זה, כל זה חומרות, זה מצוין. אם זה לא היה ראוי, נפקמינה, אתה לא חייב משחת שיניים כשר לפסח. כלב יאכל משחת שיניים? אפילו, לכן אני שם לך, אפילו אני אומר לך, אפילו שאני אומר לך שאתה שם בפה את המשחת שיניים, משחת שיניים שם בפה או לא? אז אין הכי נעמי, אם הדבק הזה היה ראוי לאכילת הכלב, שזה דבר שיש לו חשיבות, צריך לראות מה הרבנים אומרים. לא הרבנים של האשכנזים, הרבנים של הספרדים. אם הרבנים של הספרדים, כי אצל אחינו האשכנזים, גם על הסנט מוריץ הם רוצים שיהיה כשר לפסח. הבנת חביבי? גם אקונומיקה צריך כשר לפסח. אנחנו לא, אתה צריך לדעת, שיש כאן שתי עולמות. יש את אחינו האשכנזים, ויש את הספרדים, יש את מרן השולחן ערוך, ואת השאר אמר רבי משה ישראליש. אז כל אחד הולך לפי רבותיו. זה לא שאני הולך, רואה בכל מקום, הכשר כשר לפסח, אני חייב. לא. יש דברים שזה טוב בשבילי, ובשביל אחי אשכנזי זה לא טוב. אז אין בעיה שהוא יחמיר, ואני אשמע מה הפוסקים שלנו, מה רב יצחק יוסף, או הרבנים אחרים, שנותנים את ההכשרים, מה הם אומרים.
שמעת מה אמרתי? יופי, לא יודע. כל דבר לגופו. יאללה. עוד פעם, אתה צריך לדעת, היום שמורים לך שמן קנולה, אתה לא יודע במה הם מערבבים. אם עשית את השמן קנולה לבד בבית, זה מותר. אבל אם קנית אותו בתעשייה, הם מצרפים היום מיליארד דברים לכל דבר. מצוין, אז מה השאלה לך? כשר לימות כל השנה? אז ודאי, מה השאלה שלך בכלל? מה השאלה? לא הבנתי אותך בכלל. אם כשר לפסח, אם... זה מפריע לי, הרב... אז תגיד לחתן שלך שלא יבוא אליך כל הפסח. הבנת? החתן שלך ספרדי או אשכנזי? ספרדי. אז יופי. אז תגיד לו שיתגייר. תמשיך. אז עוד פעם, המרוקאים הם מתנהגים כמו אשכנזים בפסח. מה לעשות? אז צריך לכבד אותם. אבל אם זה קשה, תגיד לו שיבשל אצלו בבית ויביא את האוכל אליך הביתה. אז תקנה בשבילו, כל הכבוד לך. אנחנו לא מאנשים קיצוניים בונים את ההלכות שלנו. אנחנו צריכים לדעת כל דבר לגופו. אז יש דברים. יש דברים שאדם יכול להחמיר על עצמו אצלו בבית, אבל הוא לא יכול להיות נטל על אחרים. חכם בן ציון אבא שאול, הייתה לו שחיטה שלו. שמעת? שחיטה שלו. רבי יחיאל עליוב, שהיה לומד ציון בישיבה, הוא היה שוחט שלו שנים. שוחט שלו, של חכם בן ציון. אבל שחכם בן ציון בא לחתונה בהיכל דוד, בר מצווה בהיכל דוד של אחד התלמידים, וזה כשרות ש... כל האברכים אוכלים, למרות שהוא אוכל שחיטה פרטית שלו, הוא אוכל כמו כולם. הוא מראה שהוא אוכל כמו כולם. Hey, אבל כבוד הרב אוכל שחיטה בסטנדרט אחר. זה אצלי בבית. פה אני זורם איתכם. זה גדלות של בן אדם. אבל שבן אדם לוקח את כל החומרות שלו ורוצה שכולם יהיו כמוהו, אז הוא צריך אוברול בהשקפה. הבנת? עד כאן להיום. רבי חנניה. מה זה? תגיד לי, לא מעבירים מהם מספורות? מה יהיה?